יש לנו היום סרטון פרסים. בסרטון היום יהיה לנו פרסים של 14-1 לפי דעתי, אם אני זוכר נכון. הייתי 12-0 וצערי הפסדתי בדקה 120, משהו כזה. היה באמת פוד צ'מפיונס חולה. מי שלא יודע, הייתי בגרמניה, לכן לא היה גיימפליי גם. אבל היום יהיה לכם גם פרסים וגם גיימפליי, בגלל שהרבה זמן לא ראיתם את הקבוצה שלי, והרבה זמן לא היו שינויים מטורפים. אבל יש לנו שינוי אחד עיקרי מאוד, וזהו שהבאנו את דידיה דרוגבה למסע. דרוגבה עלה לי כמעט 1,600,000, וכרגע הוא ירד במחיר, הוא 1,400,000 בערך, קצת יותר, אבל דידיה דרוגבה הוא 4-4, אבל יש לו את ה... איך זה נקרא? את הפאוור שוט המטורף, וזה שלקח את ההפלה האחרונה, קוראים לו אוברון, והוא פשוט שיחק עם דרוגבה, והוא עשה את זה פשוט מטורף, כל פאוור שוט היה בחיבור. אז דרוגבה יכול להיות רק אסטי, יש לו פה 87 פייש, 90 שוטינג, 74 פאסינג, 80 דריבל. ה-90 שוטינג מרגיש כמו איזה 900, אני לא צריך להגיד לכם. ובוא נראה מה עוד יש לו פה, חוץ מזה יש לו את הפאוור אדר, יש לו את הבול קונטרול הזה, ויש לו גם את האריאל, שזה אומר שהוא עולה כמעט מעל כולם, חוץ ממי שיש לו אריאל גולד, שזה הזהב באריאל, הוא באמת שחקן מטורף. הוא לא הכי מהיר, אבל בגרש הוא מרגיש ממש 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 טוב. כרגע יש לי 179,000 בצד, וזה בגלל שקיבלתי את ה-100,000 מהפרסים. אלו החבילות שלי, בוא נראה אותם. יש לנו פה 78 פלוס כפול 5, 84 כפול 10, וואו, תקשיבו, פרסים מטורפים. בנוסף, יש לי פה גם את מלן וגם את גרילי, שעדיין לא לקחתי אותם, והם לארבעה ימים. היום יום שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. קצת גבולי, אני אקח אותם כנראה מחר ואני אשחק איתם מחר. כרגע אני אסתדר עם מה שיש לי. בוא נתחיל את ההפעות לפוד צ'מפיונס בתקווה לעשות 5-0 ולקחת עוד איזה חבילה אחת טובה. אני חייב לעצור רגע בשביל לספר לכם על פודגוט, אתר ישראלי לקניית קוינס, שבו תוכלו לקנות את השחקנים שתמיד חלמתם עליהם. עם פודגוט תוכלו לבנות את הקבוצה המושלמת ולפרק כל שחקן שיהיה נגדכם. יש להם שירות לקוחות מצוין, הכל בעברית, וחשוב מכך, הכל בטוח. ככה תוכלו לקנות בראש שקט ללא דאגות. ושימו לב לדבר הבא, לכפות הבלק פריידי, הקוד גאבה ייתן לכם 10% הנחה בנוסף על ההנחות הקיימות באתר. אז אל תפספסו את ההזדמנות להקים את הקבוצה שתמיד רציתם, וליהנות מהמשחק ברמה שלא הכרתם. רוצים בהפעות לפוץ', משחק ראשון שלנו, דונאומה 90 בשער, ראוחו רודיגר, לאודרופ מוריינטס, ניקו וויליאמס, וואלה קונה. האמת שאני מנסה, זה מצלמה חד, אני מת, זה כדור, רגע. דרוגבה עם הראשון. אני מנסה איזה מצלמה חדשה כזאת, שזה טלברודקאסט 15-0, מי שרוצה, וואלה, המצלמה נראית נוחה. אורלן, קרוב הוא הולך. קרקוק לי עם הפעולה. אני באמת שמתי סתם שחקנית, כי לא היה לי מי לשים שם. היה לי כסף, אז שמתי מישהי רנדומלית, אבל היא די טובה, היא 5 סקיל. לא. אחי, אפשר להזיז שוער במשחק הזה. קיק אוף. ברו, קיק אוף. ביי, אחי, ביי. אני מת. לא, האמת שבפוד צ'מפיונס בהפעות יש שחקנים חלשים ממש. בפוד צ'מפיונס הרגיל יש שחקנים טורפים. גיים נאמבר 2. אדרסון מושל, מי צריך את אדרסון מושל? מה אני רואה? דיבלה, פאודן מושל. What am I watching? צריך אדם. היה סרטון שרק לכלכתי עליו, ובואו פתאום שחק איתו. תראו את קרקוק לי, הכי טובה במשחק. פליז אדם. תדביק לו. אימא לה. כוכב אחי, כוכב. פורלן! אני אוהב את הפאוור שוטים. אנחנו כרגע במשחק חשוב, משחק ההפעה, הפוד צ'מפיונס הבא, מניין בשער, ונדייק 89, די יונג, פוטה, זה רוברטו פורלן. בורו מעתיק ממני את הפורלן. גול. עוד איך הוא פשוט מטורף. מי שיש לו את הקוינס, זה הזמן להביא אותו. קבלו. אני מת. אין אופסייד בחיים. ג'י ג'י מן. זה הזמן להביא אותו. זה הזמן, לא משנה, רגע, אולי זה הזמן באמת? כן, כן, חבר'ה, זה הזמן. וואלה גול גדול, let's go, יש רייג'קוויט. בגדול אנחנו צריכים עוד 2 ניצחונות בשביל להקוץ חבילה טובה של 85 פלוס. יש לנו פה את ונדייק, מה זה קבוצה הרגילה הזאת, אחי? למרות שיש שם את ולוורדה, סלאח, כאלה שאפשר לשחק איתם, אבל כולם גולדים. אדמה. לפוטס, אדמה. מדביק. מה זה? מה, אחי, אין אופסייד? מה אני רואה? מה, אני לא נגע בכדור? אין מצב. קרקוק לי. איזה שחקנית את. רגע. יש לנו פה גול מטורף. יש לנו פה גול חולה. בעצם שאני משחק עם שחקנים כאלה, איזה חודש אנחנו? מה התאריך היום? תכף נבדוק מה התאריך.
גם אדם אחי, שחקן רנדומלי מאוד. היום ה-20-11. נראה לי אני פורש מרות וגלורי, מוביל שחקנים טורפים בפוטגוט. לא, אין לי כוח אחי לכל הדמבלים. שג אחרון, שג חשוב, אליסון. מי זה בנז אחי? או מיי גאד, וואה, קריסטיאנו רונלדו הזה, פאוור שוט. מה אתה עושה? לא, איזה מחירה מסריחה. לא, ארנולד, לא, איזה בוטו. מה אני רואה? די עם המשחק הזה, די עם המשחק הזה, אחי, מה, אני לא יודע. קריסטיאנו רונלדו הזה יפקיע לי בפאוור שוט, אני לא יודע. הנה, גם פוקס, אחי. כל, אי אפשר להפקיע פה, רק פוקסים במשחק הזה. כדור גדול. אמא, איזה כדורים. אבו ילד. קרקוק לי כל הדרך. קרקוק לי מול השוער, ידעתי שהוא יזיז. Let's go. אדמה, וואו. וואו, איזה ספריט בוסט. ויש לנו פה רייג' קוויט. אז יש לנו פרסים, יש לנו גם הפעות לפוד צ'מפיונס, גם 14 ניצחונות בפוד צ'מפיונס. יש לי כרגע 183,000 בצד, בתקווה לעשות כמה שיותר, כי באמת אני חייב לשדרג את השחקני גולד בקבוצה שלי. יש לי דמבלה רגיל, יש לי קרקוקלי, יש לי כל מיני שחקנים ממש ממש רנדומליים. בואו נתחיל עם ה-78 פלוס כפול 5 אנטרדבל, שכנראה לא יהיה פה כלום, אבל אולי בשביל הספורט יהיה יפנקו אותנו, כרגע לא. ממשיכים עם, וואי, זה חבילות, אימא, לשלוש, Team of the Week, Pack, Tradable. ווקאוט, פליז, אין ווקאוט, אחי. סיבי, ספרדי, מעל הליגה, אני לא יודע מי זה, אחי, אין לי מושג האמת מי זה. מסוסיידד, מעניין מה הוא עשה. מה, הפקיע גול, מנגיחה, משהו? נשלח אותם למעלה כרגע. בינתיים עשינו מזה 30,000 קלים. כנראה שיהיה פה עוד 30,000, אלא אם כן יהיה פה ווקאוט מטורף. נראה לי שזה אותו שחקן פשוט. כן, אותו שחקן, אחי, זה אותו שחקן. די, אני לא יכול לראות את זה. איך זה הגיוני אותו שחקן, אחי? פתחנו לא הכי טוב, ממשיכים אומגה פק. יש פה... יו, חשבתי זה שחקן מטורף. אני חשבתי זה שחקן מטורף. סיים, כולם היום הספרדים מעל הליגה. יש לנו פה שחקן, מביא הריאל וזה פריחו... 83, פעם היה פרות ווקאוט, אחי, היה 86 שווה משהו. ה-50 פייס הזה. קוויקסל להכל. 9,500 ממגה פק. מעניין מאוד. נפתח את ה-85 פלוס, שחקן אחד, וואן פלייר, האם יש ווקאוט? אין ווקאוט, אחי, אין ווקאוט, ב-85 פלוס. מה אני רואה? כזה מירו 85, נראה לי. לא, מי זה? ברונו גימראי, שאני יודע איך קוראים לו. כן. די, אחי, די. בבקשה, די. תראו לי שחקן אחד טוב, מה ביקשתי? 82 פלוס כפול 25. אמור להיות חבילה מטורפת, בגדול. הנה ווקאוט ראשון היום, תודה רבה, RW. ברזיל. לא, אחי, מי זה? רודריגו? Oh my goodness, רודריגו. רודריגו בדאבל? לא, 86 רודריגו. פעם שווה מלא, פעם מטורף. פעם כולם משחקים איתו. היום בו לא שווה כלום. 88 פלוס כפול 2, שני שחקנים, אני צריך אמבפה. חבר'ה, אני צריך אמבפה, אין לי משהו אחר. האמת שאין לי משהו אחר. סתם יש לי משהו אחר, אבל... צריך אמבפה, אחי, תראה מה הם מביאים לי. מה הם מביאים לי, אחי? אודוגורד, אבל יכול להיות מישהו מתחת? זה ונטייק? למרות שאני מעשה איתו גם. לא מאמין לך, מה זה? אוי ואבוי, טוב. זה חבילות חשובות, ואחרי זה יש לנו בייס אירו. ריבר פלוס כפול 10 טריידבל. כמה אני אהיה, פליז, אחי, פליז. יש ווקאוט אסטי. לא, אחי, 86, יואו. גם לא בדאבל, יואו, אני בהלם. מה הולך פה היום? מה זה החבילה הזאת? איזה חבילה גרועה, נשפע. טוב, אני באמת לא מצפה לכלום. רק אולי מהבייס אירו. באמת לא מצפה מכלום. כלום, שום דבר, אחי. אין פה כלום. שוער פלוס כפול 10, קבלו. סיים. פורטוגלי ברונו, אחי. ברנרדו. ברנרדו, דאבל, יש דאבל. ברנרדו, שום תחת. איזה סון. סונלדו. אה, יש אורז עכשיו, מרקיניוס. אוי, חבילה טובה. בוא'נה, זה 20,000, זה 10-15. סבבה, לקחתי. איפה בהתחלה הימים היו מביאים לכם? סליבה, ונדאי, דברים חופשי. אני צריך פה דבר אחד קטן. צריך פה ג'ינולה. אוי, היה תורה. אחד מהם זה נהדר. פליז, קמן. פליז, קמן, אסתה.
מה אני רואה, אחי? תשמע, זה הכי גרוע שיכול להיות, באמת. זה השבוע הכי גרוע שיכול להיות. בחיים לא ראיתי פרסים כאלה מזעזעים. אל ג'אבר, אוי ואבוי לי. כלל עשיתי 5, הייתי מקבל אייקון. בעצם הייתי מקבל גם איזה אייקון מסריך. אלוהים, תראו, תראו, שחקן לא שווה 30,000. חברים, זה הסרטון להם. אם נהנתם, שימו לייק, תירשמו לערוץ, זה עוזר לי בטירוף, ונתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.